גם זה הוא מפלט זה, וזה בנץ, זה אריק, זה אמור קשקש לעצמו. או שהוא מושיב את זה, זה יקריא לו איזה שלושה, ארבעה ספרים, נראה את זה. הוא יכול גם את אותו אחד, אבל כאילו עכשיו זה יותר זה, הוא מאוד אוהב. ציפורת. מה ציפורת? ציפורה. ככה קוראים לה פה ציפורת. פתאום, ביג ברד. התיישב כבקיא בנושא, ראית איך שהתיישב? מה זה? עם הספר. מה זה? זה אריק עם ספר. והנה הברווזון הקטן פה. מי זה הר הזה? זה קרובי? קרובי. אה, זה קרובי. שלום! קרובי. קרובי מצלם אותנו עכשיו. אוי, זה...